ורוקד איתה. כל בוקר. כל בוקר. אבל את רואה כדור. אנחנו רוצות לשמח אותך. אבל הקטעים האלה... הדרושה כאילו מפרועה הכל. כולם רואים הכל. ארז, אנחנו רוצות לשמח אותך עם עוד קצת מוזיקה. ופאות קדושות הגיעו לאולפן, וכאן, לשמח אותנו. שלום שלום! שלום בנות! וואו, יותר גבוהה ממני. אתם רואות האח הגדול? רגע, שנייה, לא שומעים אתכם. אני לא ראיתי אף פרק. אף פרק. אבל אני, כמו שאורנה אמרה, אני יודעת מי אתה ואת מדהים, וכל הכבוד. תודה רבה. וציונה אבל מכורה. גם לאוזני המן כאלה גדולות, אז תרזו לי את זה לצייקו. ציונה, מה את אומרת על ארז? איך הוא היה בתור מתמודד? מאלף, מדהים, חתיך, הורץ. שזה הכי חשוב. אבל אלין, זאת האהבה שלי. מעניין למה. בעיקר אחרי מה שהיא אמרת. מעניין למה. מעניין למה. את צמורי אומרת, למה אני צריכה מיליון שקל? מה עשיתי? אני יושבת פה פדלה. תנו לי מסעית של מגנום, אני מעדיפה. אז מה, בנות, אתם מחופשות ככה כל השנה או רק לכבוד פורים? אנחנו לא מחופשות, זה המדעי עבודה שלנו, אנחנו ככה כל השנה. ציונה, ומה שמך? תלולה בנית. תלולה. תלולה, שזה כמו פלולה, אבל רק. יאללה, שולה במה. מיטל. מיטל. ציונה זה לא מציון. זה לא מציון. משלום ורצי. ממה קשור? לבנות לבמה. כשבגרוש היחור והוצאנו את הזמן על מיצות וכבישים לא היו חתיכות בארצנו אך היו יחבים נשים שימי, אתה יודע מה קורה?